שיר רדיו. Where was it last week? הפעלת את זה כבר? זה לא פוס. פוס זה מבין. זה שם. They're not working. What is that? Becky. Becky's. And the enter button or the red button? Do you know? Record. I think you have to press it hard. It looks like there's no battery in it because there's not no light. That's my. Does the back on? On. On is good. That's a good beginning. Oh, נחמן מסיוצה אמלא. לא, אבל אני בטוחה. לליטקי? לא לליטקי. מה זה כן ולא? נוצאים למה? לא, לרמי לוי. עכשיו, אחרי השיעור. היינו. חזרנו. היום חזרת. עכשיו, הרגע. כן? יש מלא. לפחות ברוך השם היה לנו מישהו נוצאים בסקיות. לא, אם הוא יבוא, אז אני לא נוסעת. אני רוצה להגיע, אנחנו מדברים על הצרפית. באמת? לא, ראש השנה. נו, אז אני גם רוצה לשבוע. מה התפריט? תפריט עם התקונים. כן, לא קדימה. לא, בסדר. נו, לא, אני רוצה לשמוע איזה משהו מעניין. את לא מדברת עם הבן אדם הנכון, אני לא הטבחית. סתם, רגיל. איזה סעודה של כמה משפחות יחד, כל אחד. אתם לא עם הילדים. טוב, אז שבוע שעבר, שבוע שעבר אמרנו שנעשה השבוע שיעור על הנושא של התפילה. אנחנו מתקרבים לימים הנוראים, וזה ימים עם הרבה מאוד תפילות. ונדבר על התפילה כתפילה, על המהות שלה, על המשמעות שלה, מי מתפלל, למי מתפללים, מה המטרה של התפילה וכו'. ואמרנו שאם מישהי מוצאת קטע או מחשבה, משהו, שהיא מוזמנת להביא. אז אני הבאתי כל מיני דברים, ומי שהביאה והכינה משהו, אז פשוט שתעצור אותנו כשזה מתאים לשתף אותנו במה שהיא הביאה. So, jump in whenever you feel it's appropriate, okay? טוב. So as I always like to do, first of all, we want to try and understand what is the meaning of the word tefillah. מה המשמעות של המילה תפילה? אני אוהבת לצאת מהמקור, ואני פשוט הלכתי למילון של אבן שושן, ואבן שושן's dictionary for the word תפילה. And over there he writes, also חזל write about it, the שורש, okay, שורש האותיות של המילה תפילה זה פלל, פי למד למד. Okay, you have it down on the paper that I gave you. בנייר שחילקתי, בדף מקורות, אז יש שם את ההגדרה של, של אבן שושן. לי, את לא מצליחה עם זה? It said there are instructions. Ah, okay. Which I didn't know until I was going to put it back. It says, press right to on off and hold till lights. טוב. אז אנחנו חוזרות לאבן שושן. לשורש של המילה תפילה שזה פלל פי למד למד ויש איזה שני משמעויות אבן שושן כותב אחד העלה על הדעת אוקיי מה פירוש המילה פלל העלה על הדעת צפה והאמין מה זה לעלות וההסבר השני זה שפט ודן שעוד מעט נדבר על זה בואו נתחיל עם, עם הראשון מה זה העלה על הדעת העלה means to raise up yeah to bring to your awareness awareness. Okay. מה הקשר בין תפילה ובין awareness? How would you explain the awareness? Awareness זה להעלות על הדעת, להביא למודעות. איך אתם הייתם מסבירות את הקשר בין מודעות ובין תפילה? כאילו זה נראה לי עוד ההסבר הקל. תכף נראה מה הקשר בין שפת ודן ובין תפילה. אבל איך אתם הייתם מסבירות את זה? How would you explain the תפילה,
אז להעלות לדעת, מה הקשר? What is the connection between these two? כי אם לא מפעלים, אז עושים הכל אוטומטי ומה שצריכים, אולי לא חושבים על המהות של אני והבורא, בורא העולם שלי. וברגע שמפעלים, אז חושבים על הדברים האלה, זה מהות התפילה בעצם. אוקיי, אז אם אני מבינה אותך נכון, את אומרת שתפילה, הכוונה שלה היא להביא בן אדם לחשוב על הדברים שהוא מרגיש או שהוא מתפלל. לא, שהוא מעל יותר רוחניים. על הדברים הרוחניים החשובים. כן, כן, על ה... כן. אוקיי, אז... להעלות אותו, כן. מה זה להעלות אותו? מה מתכוונת להעלות? לא נשאר בגשמיות, אבל... אוקיי, אני מדברת על לחשוב על עומק הדברים. על אלוקים, על... כן, על היחס שלו לאלוקים, על ה... גם אם זה הבקשות וגם אם זה ה... המודעות לזה שאולי חטא לאלוקים או צריך קשר מאלוקים. אז רגע, את אומרת פה כמה דברים. את אומרת שלעלות על הדעת, אוקיי, הקשר שלו לתפילה זה ש- it gets you thinking, דבר ראשון. Gets you thinking about your connection with God, about things that you want to ask for, about what you're praying right now. לקחת את זה למקום יותר גבוה ויותר עמוק. לא רק להגיד את הדברים ולחשוב אותם, אלא באמת להתחבר אל העומק. אני רוצה להציע פה הסבר שהוא לוקח את הדברים עוד צעד אחד קדימה. אנחנו רגילות שתפילה זה מקום שבו אנחנו יכולות לבקש מהשם דברים. תן לי פרנסה, תן לי זוגיות טובה, תן לי בן זוג, תן לי ילדים, תן לי כסף. תן לי. איזשהו מקום שאנחנו באים וכמו כספומט מבקשים את כל הבקשות האלה מהשם. אסתר התחילה להגיד שצריך לחשוב על מה אנחנו מבקשים. עכשיו אני רוצה לקחת את זה לא רק מה מבקשים, גם שמודים, גם בכלל, כל היחס. על כל היחס, על כל הקשר שיש לנו עם השם. אז אני רוצה רגע להתמקד בנושא הזה של הבקשות מהשם, של להעלות על הדעת. קודם כל אני רוצה רק גם להגיד שבדרך כלל שמדברים על תפילה, אוקיי? חז"ל, מדברים על התפילה, מדברים על תפילת העמידה, על 18. בסדר? בדרך כלל זה הכוונה. אבל אני מתייחס לכל התפילה בכלל וגם ל-18 בפרט. בן אדם רוצה לבקש להיות טוב יותר, בן אדם רוצה להיות עשיר יותר, בן אדם יש לו כל מיני בקשות, אוקיי? במקרה הטוב זה בקשות של אני רוצה לצמוח, אני רוצה להתפתח, אני רוצה ללמוד, אני רוצה לדעת, אני רוצה בריאות, רוצים כל מיני דברים. אבל כשחז"ל מדברים על להביא את הדברים על התפילה, אחת המטרות של התפילה היא להתבונן פנימה, היא להסתכל פנימה אל תוך המודעות שלנו ולשאול את עצמנו, להביא אל הרובד של הדעת מה בדיוק אני רוצה. When you pray to be a better person, it sounds beautiful, נכון? השם, please help me, I want to be a better person. זה תפילה מאוד יפה ומרגשת. אבל אחת המטרות של התפילה היא לדייק את הבקשה הזאת. היא בעצם, התפילה היא כלי שאני דבר ראשון מסתכל פנימה. ואני שואלת את עצמי, מה זה אומר להיות בן אדם טוב יותר? אם אני אשאל עכשיו כל אחת מה זה להיות בן אדם טוב יותר, כל אחת תענה לי תשובה אחרת. אחת תגיד זה לתת יותר צדקה. אחת תגיד אני צריכה יותר להאיר פנים. אחת תגיד אני צריכה להיות יותר סובלנית. כל אחד יגיד משהו אחר. ואחד המטרות, אחד המהויות של התפילה, זה לעלות על הדעת, להתבונן פנימה ולשאול את עצמי מה בדיוק אני רוצה. מה המהות של הבקשה שלי? ואנחנו לוקחים את זה עוד צעד קדימה עם המילה של שפט ודן. כשאתה מסתכל פנימה, אנחנו כבר מבינות שאחד המהויות של התפילה זה להסתכל פנימה. לא להסתכל החוצה, חסר לי, חסר לי, אני רוצה, תמלא אותי. אלא דבר ראשון תפילה זה להסתכל פנימה. אוקיי, מה חסר לי? מה אני רוצה? ומפה אנחנו מגיעים להסבר השני של המשמעות של המילה תפילה, הלל, מלשון להפליל in English you would say incriminate. לשפוט, לדון. הבן אדם... כן, פלילי. To incriminate. אז הבן אדם בעצם נדרש בשעת התפילה להעמיד את עצמו בדין.
להיות מאוד מאוד ישר ואמיתי וכנה עם עצמו. אוקיי? איך אנחנו אומרים בסלנג? להסתכל לעצמי בעיניים. אוקיי? To be very very genuine and to be honest with myself. What is the reason for this בקשה, I want money? כלומר, אחד המהויות של התפילה זה להתבונן פנימה, וא' לדון את עצמי. מה אני צריך לשנות כדי לקבל את הבקשות שלי? מה אני צריך לשנות כדי להתקרב אל השם? מה אני עשיתי לא בסדר? יש פה איזשהו חשבון נפש פנימי שאנחנו נדרשים אליו. ואחד המהויות שלו, בגלל שיש כל כך הרבה בקשות בתפילה ב-18, אז אני רוצה גם להתייחס לזה, של לבדוק עם עצמי מה הסיבה למה שאני מבקש. אם אני מבקש שיהיה לי הרבה כסף, אני רוצה הרבה כסף, השם, תיתן לי כסף, אני מתפלל כל יום של השם, אני רוצה כסף, אני רוצה כסף. אני צריך, החזל אומר לנו, בואי תסתכלי פנימה ותשאלי את עצמך, למה את רוצה כסף? את רוצה כסף כי את רוצה להיות עשירה? כי את רוצה שיהיה לך מעמד? את רוצה כסף כדי שתוכלי לקנות אוכל ולחלק לעניים? את רוצה להכניס אורחים? לעשות איזשהו דיון עם עצמי, להעמיד בדין, זה גם לעשות דיון. דין משום דיון. זה אחד הדברים שכל כך יפים בשפה העברית, שהשורש של המילה מחזיקה כל כך הרבה משמעויות שהן קרובות. לפעמים הן אפילו מנוגדות. אוקיי? למשל, המילה למנוע. למנוע זה to prevent. Thank you. To prevent. למנוע to prevent. And it, the אותיות of the שורש hold the negative definition, מניעה, something that motivates you, mm-hmm. prevent and to motivate. זה ממש שתי הפכים. If you try to think of words in Hebrew and you go down to the Shorish, you'll always find that it has, usually, it has a lot of words from the same area, אותו כיוון של חשיבה, והרבה פעמים זה גם ניגודים. כי משהו מסוים יכול להיות או מונע, could either prevent you to do something, if there's a barrier, then you say, okay, there's a barrier, forget it, I'm not doing it, I'm not going to this course. Sometimes, להפך, זה מניע. אני מוכן אפילו לקחת מופע ולקפוץ מעל המחסום הזה כדי להגיע לקורס הזה, כי אני ממש רוצה. אז זה מאוד מאוד מעניין בעברית, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אז יש לנו לדון את עצמו, זה גם לבוא, לעשות איזשהו דיון, some kind of a thinking tank, with myself about my בקשות. Why do I really want money? Why do I need my health? עכשיו אני אתן לכם משל שדיברנו על זה בעבר ואני אזכיר לכם, כמו מנורה. Not these kind of light bulbs, but the old light bulbs, okay? If they just get חשמל, אם הנורה רק מקבלת זרם, אבל היא לא מעבירה את זה הלאה, אז מה קורה? זה מתפוצץ, נכון? אם הוא רק מקבל, הוא מתפוצץ. אבל איך חשמל עובד? הוא מקבל, הוא מעביר. מקבל, מעביר. אותו דבר, הבן אדם היהודי. כל בן אדם בעולם. אוקיי? אם אתה מבקש דברים רק בשביל עצמך, למלא את עצמך, אני לא יודעת אם השם יענה או לא יענה, זה לא האישו. אבל כשאתה מבקש רק לעצמך, זה ראשי תיבות, רע. רק עצמי. כשאתה מבקש דברים רק למלא את עצמך, זה בסוף יתפוצץ. זה יישרף לך. זה יערוס אותך. אבל אם אתה מבקש דברים כדי להמשיך אותם הלאה, אז זה מה שבעצם מעביר את האור, וזה מה שבונה. אוקיי? למשל, אני רוצה לתת לכם דוגמה. אם למשל בן אדם מבקש על בריאות, זה כזה בקשה רעה, זה בקשה אגואיסטית לבקש בריאות? זה לא אגואיסטי, נכון? זה לא הגיוני שאני מבקש בריאות? אבל בשביל מה אתה רוצה להיות בריא? מה אתה עושה עם הבריאות שלך? אם אתה מבקש מהשם, תן לי בריאות שאני אוכל לעבוד אותך, בגוף של נשמה בריאה, בגוף בריא, שיהיה לי כוח ומוטיבציה לצאת כל יום אל העבודה, להגדיל תורה, לחנך את הילדים, סבלנות לזה, ולהאיר פנים, ולעזור לעניים. אני צריך אבל בריאות בשביל זה, אני לא יכול להיות חולה. אז תן לי בבקשה בריאות שאני אוכל לקיים את המצוות שלך ולהתקרב אליך. אם אתה מבקש בריאות כדי שתשבור את השיא העולמי בהרמת משקולות, זה הבדל בין משהו שהוא מאוד אגואיסטי ולעצמי, לבין משהו שהוא בשביל הכלל. ואם אנחנו מסתכלות בתפילות שלנו ב-18, כל הברכות זה בלשון רבים. אוקיי? עוד התפילות, אז רפאנו, הושיענו, אוקיי? בניין ירושלים. זה ההפך מאגואיסטי. אוקיי? זה ממש ההפך מזה. זה כל הזמן אנחנו מבקשים על הכלל. וזה בא להגיד לנו שתי דברים. א', אנחנו צריכות לחשוב עם עצמנו בזמן התפילה, על הדיון ולהפליל. איפה אני צריך לשנות את הבקשה שלי כדי שהיא תהיה מדויקת ונכונה?
כמו שהשם רוצה אותה, אוקיי? למען הכלל, כדי להתחבר אל השם. ו... באתי להגיד דבר שני, אבל ברח לי מהראש. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו אולי קודם, אבל אני זוכר מה שרציתי להגיד. בן אדם שהוא מתפלל ומתפלל וחוזר על התפילות שלו, המטרה, האם המטרה זה לשנות את העמדה של הקדוש ברוך הוא? אנחנו מנסים לשכנע את השם שישנה את העמדה שלו, מה אתם חושבות? When we daven, okay, when you ask for help, for shidduch, for kids, for sablanut, for whatever, are we trying to change God's decision, or what are we actually trying to do? We're trying to change ourselves. Yeah, first of all, we're trying to change ourselves, to check again and again, to check with ourselves, what am I asking for? זה שינוי פנימי שאנחנו שואלות ומחפשות בתוך עצמנו, מה אנחנו, איך אני, אני אתן לכם דוגמה, אוקיי? זה, אפשר רגע לשנש בזה? זה כלי, טוב, זה לא כזה דוגמה טובה, אבל זה כלי שיכול להכיל הרבה מים. אם נוריד את המכסה השחור, אוקיי, אז זה לגמרי יהיה פתוח, וכל מה שירד ייכנס ישר לבפנים. אבל אנחנו, כמו המכסה השחור, עם המחשבות שלנו, עם האמונות שלנו, עם הדברים הרעים שאנחנו חושבות על עצמנו ועל אחרים, מצמצמות את הפתח הזה, עד שהוא לגמרי סגור. ואז הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד לנו שפע, אבל השפע לא נכנס, כי אנחנו סוגרות אותו, אוקיי? מה זה אומר לסגור אותו? כשאני אומרת, הנה, בדיוק עכשיו דיברתי עם בחור שהם נפרדו, כי הבחורה... היה להם מאוד טוב ביחד, ומאוד אהבו אחד את השני, אבל היא אומרת שהוא לא חסידי, והיא רוצה מישהו בסגנון חסידי. עכשיו, הוא בן 42, היא בת 30 ולא יודעת מה, זה לא כמו שהיא בת 20, אז אוקיי. זה מחשבה שהיא סוגרת. השם רוצה לתת לשידוך, והיא סוגרת, לא, הוא לא חסידי. עכשיו, זה נשמע לכאורה אולי משהו מאוד חיובי, נכון? אני מחפשת מישהו חסידי, מישהו עם עומק, they make it sound very, you know, very, very important and very, very, כאילו יסוד עולם. אבל הבן אדם מאוד מאוד דתי, he's very religious, he's a תלמיד חכם, so he's not חסידי, he didn't learn רבי נחמן, מה נעשה? היא סוגרת, אוקיי? מישהי שהולכת לרעיונות עבודה, אוקיי? מישהי מחפשת עבודה, מחפשת עבודה, וסיפרה לי מי שראיינה אותה, this girl went for an interview for a job, and then the lady that interviewed called me, and she told me that the girl that came to be interviewed for this job, הבחורה שבאה להתראיין, שכנעה אותי לא לקבל אותה לעבודה. מרוב ביטחון עצמי נמוך, she practically, כאילו, trying, פשוט לשכנע אותי that I shouldn't take it, שהיא לא מתאימה. אז... אז זה עוד פעם, זה הסגירה הזאת, כל ה... יא, נכון. מחשבות, רבי נחמן קורא לזה, הזאת, לא, ענווה פסולה. ענווה פסולה, יש כזה מושג, להפוך את עצמנו לסמרטוט, להגיד שאנחנו לא ראויים, להגיד שלא מגיע לי, להגיד שאני לא מספיק טובה. אלה מחשבות שסוגרות את השפע. אז אם את בכל אופן מאוד רוצה למצוא עבודה, את צריכה להמשיך להתפלל שהשם יעזור לך למצוא עבודה. אבל יש פה פער, זה מה שרציתי להגיד מקודם. יש פער, זה דבר מאוד מאוד חשוב להתפלל ולהתפלל שהשם יעזור לך. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו שהרבה תלוי בנו. את רוצה למצוא עבודה? מעולה. לכי לאינטרנט, לכי תשאלי אנשים, לכי למקומות עבודה, תשאלי מחפשים מישהו שיעבוד אצלהם. לכי לרעיון עבודה ותשווקי את עצמך, אל תשכנע אותם למה לא. זה העבודה שלנו. הקדוש ברוך הוא בעצם... מזמין אותנו לקשר, אנחנו עוד מעט נגיע לזה, שאחד המהויות של תפילה זה קשר עם השם, אבל אנחנו מחליטות מה יש בתוך הקשר הזה. אנחנו יוצקות את התוכן פנימה. אני אגיד את זה באנגלית. One of the goals of תפילה is, like we said before, is looking inside, within me, trying to figure out what I want, how come I want it, איזשהו חשבון פנימי, מה שדיברנו. And the next step is קשר. Okay, a connection to God. Okay? עכשיו, ניקח דוגמה מבני אדם. בסדר? תנסו לחשוב על אנשים שונים שיש לכם סוגי תקשורת שונים איתם. Some people are בקשר only through the email, through the Facebook. זה סוג אחד של קשר, בכתיבה, מה שרואים בזה. יש קשר שמדברים עם אנשים בטלפון. יש קשר שנפגשים, פנים מול פנים. נכון?
כל סוג של כל קשר כזה הוא מוליד סוג אחר של קשר. יש קשר עם אנשים שאת כל הזמן רק מייעצת לה. היא כל פעם שהיא רוצה להתייעץ איתך, היא יכולה להתקשר אלייך ולשאול אותך, and she'll keep you on the phone for hours, telling you about her problems, and she wants to hear what, how you can help her. זה סוג אחד של קשר. There's a different type of קשר, of a connection, of let's say, of a lot of love, של אני מרגישה בנוח איתה, אני מרגישה שאוהבת אותי, אני יכולה לספר לה על הבעיות שלי, היא מספרת לי על הבעיות שלה. זה קשר שהוא בעצם מסוג אחר. יש קשר שהוא מאוד חינוכי, אוקיי? אתם מכירות את המורות האלה שהן רק יודעות לחנך, הן לא יודעות להיות בקשר של הלב, רק מהשכל הן עובדות. להתנהג ככה וללמוד ככה ולעשות ככה וככה, וכל הם רק, they're very critical about the kids, criticizing the kids, the children. זה סוג אחד של, זה סוג אחר. מורה אחרת יכולה להיות בתקשורת אחרת לגמרי. לשבת ליד הילד וללטף אותו ולטף את היד ותסביר לי מה קורה. כלומר, יש קשר כל הזמן, אבל התפקיד שלנו זה לצקת את התוכן בקשר. איזה קשר את רוצה עם השם? יש לי למשל מתאמנת שיש לה קשר מאוד, מאוד מסוים עם השם. היא מספרת לי שאם הילד, אם הילדה של הבת שלוש לא נוטלת ידיים, היא לא נותנת לה לאכול, והיא לא מרשה לילדים להסתובב בבית בבוקסרים, בתחתונים לבנים, כי זה לא צנוע, אז היא מענישה אותם שישארו בחדר. נורא, נורא נוקשה. כל הקשר שלה מול הקדוש ברוך הוא, זה קשר של נוקשות. אני מנסה להעיר לה זווית אחרת, אבל לא הצלחתי. אולי טוב לה בזה, אני לא חושבת, כאילו ממה שאני שומעת ממנה. אני רוצה להיות שיפוטית, אבל אני פשוט רוצה להראות לכם, זה סוג מסוים של קשר, של נוקשות, של אחד כנגד אחד. ויש קשר אחר עם הקדוש ברוך הוא. איך סיפרה לי איזה מישהי? אומרת לי, אני כשאני שוטפת את הרצפה, אני מתפללת אל השם. אני כשאני תולה כביסה, אני מתפללת אל השם. זה קשר אחר, אוקיי? אז איך שאנחנו בוחרות לראות את הקשר עם השם, מה שאנחנו בוחרות לבחור בקשר, זה הקשר שיהיה לי עם השם, אוקיי? אם אני מתייחסת בנוקשות אל השם, אז השם מתייחס אליי בנוקשות. אם אני מתייחסת באהבה אל השם, בקבלה, אם אני יכולה להתפלל אל השם תוך כדי האפייה של החלות שלי, אז גם הוא ידבר איתי תוך כדי החלות. אז מה שאנחנו שמות לעצמנו בראש, שהקשר שלי עם השם, זה הקשר שיהיה לו איתנו, אוקיי? זה כמו מראה, זה כמו מראה. וזה תלוי בנו, איך אנחנו בוחרות לשים את הדברים בתוך הקשר הזה. אז בואו נקרא פה קצת מהמקורות, כי קצת קפצתי קדימה, ואז נתקדם עוד. אז תסתכלו, אני שכחתי לכתוב מספרים, אני מצטערת. תגידי לה. אז במקור מספר 2, דיבורי תפילה. כן, אחד. עכשיו תסתכלו בדיבורי תפילה מספר 2. אוקיי? זה של, הבאתי פה כמה דברים ממש יפים של רבי נחמן, כי הוא מדבר על זה הרבה. דיבורי התפילה אינם כדי שהבורא יוכל לשמוע, אלא כדי לפנות בך מקום שתוכל בו לקבל. אוקיי? בוא נגיד את זה באנגלית. רבי נחמן says that דיבורי תפילה, the talk of davening, of praying, it's not so Hashem can hear you. זה לא המטרה. אוקיי? Why? מה אנחנו, what can we answer ourselves? Why aren't we praying so Hashem should hear? Because Hashem hears us all the time. אוקיי? Hashem נמצא בכל מקום, Hashem סובב על מין וממלא כל על מין. Hashem נמצא בכל העולם. איפה שתחפשי אותו, הוא נמצא. אז את לא צריכה להתפלל כדי שהקדוש ברוך הוא ישמע אותך. למה הוא אומר שצריך להתפלל? כדי לפנות בך מקום. You have to daven in order to make room inside your heart, to make a space, a free space, that you'll be able to get something from Hashem. To get is not a good word. I want to kabel, to absorb, to receive. Like klita. כן. Klita. Reception. Reception. Okay. הקדוש ברוך הוא שומע אותנו כל הזמן. יש אפילו מחלוקת בין חכמים, אם אתה אמרת פסוק ולא התכוונת, האם אתה צריך לחזור ולהגיד את הפסוק או לא לחזור. אז אני כבר לא זוכרת מי אומר מה, אבל שתי הגישות, גישה אחת אומרת שלהפך, אם אתה חוזר ואומר, זה כאילו שאתה אומר לעצמך, השם לא שמע אותי. וזה בניגוד לאמונה שלנו, שהקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן, והוא שומע אותנו כל הזמן. אז גם אם לא התכוונת, תמשיך הלאה, כי השם שמע את מה שאמרת. ואז יש גישה אחרת שאומר, לא, צריך לחזור בפותח את הדרך הבאה שלך,
שצריך לחזור ולהגיד את הבקשה עם הרבה כוונה, כי הכוונה היא מה שחשובה. רבי נחמן אומר, הנה, זה המקור הבא. תפילה ללא האמונה שיש לי כוחה לשנות היא כגוף ללא נשמה. התפילה, a praying that we say without החיבור של הלב, without the כוונות, without believing that it can actually make a difference, is like a dead body. זה מילים מאוד מאוד קשות. כמה... לעומת זאת, יש מצווה לגברים להניח תפילין, גם אם, ולכן, חב"ד עושים את זה, נכון, עם כל התוכנים האלה, אפילו שאנשים לא... נכון, אז את מביאה אותנו לנקודה הבאה, שהתפילה, תכף אנחנו נראה, אבל, כאילו, אני עוד לא אגיד את זה, אבל אני רק אגיד, התפילה כתפילה היא מאוד חשובה. גם אם לא הצלח להתכוון בתפילה. אוקיי? גם אם לא הצלח להתכוון, התפילה, עצם זה שאמרת את התפילה היא חשובה. למה? יש לנו כמה סיבות. א', אתם זוכרות שדיברנו על אחרי המעשים נמשכים הלבבות? גם אם זה לא בא ממקום גבוה אצלנו, אתם זוכרות שדיברנו על נרן חי? נראה לי לפני שבועיים דיברנו על זה. זה המבנה של הנפש לפי הקבלה היהודית, שהדברים מתחילים מלמעלה. יש לנו את יחידת העונג, אחרי יש לנו את הרצון. אוקיי? יש לי רצון להתקרב אל השם. זה עובר למוח, למחשבה, איך אני אתקרב אל השם? על ידי תפילה. ואז זה עובר על הרגש, כן, אני רוצה להתקרב להשם, בא לי להתפלל, אני ממש מרגישה את הלב שמתפוצץ מכמיהה ורצון להתפלל, ואז זה עובר למעשים. אני פותחת סידור ואני מתחילה להתפלל. אז זה השתלשלות מלמעלה ללמטה, כאילו מהרצון, מהמקום הגבוה ביותר, עד שהמעשים שלנו, עד שהגוף שלנו מוציא לפועל את הרצון הזה. Are you with me? Sort of. We can, when a person wants anything that a person does, any ma'ase, any act that a person acts, it always, usually it starts milamala. Right. מה זה milamala? מהרצון. Okay? You have this רצון, this חשק to do something, and then you think, you process it in your mind. How can I build? I want to build a table. How can you build a table? You find out prices. Should I buy? Should I build? And then you feel it in your heart. Yeah, that's a great idea. ממש מתחשק, זה עושה לך מוטיבציה, it energizes you. And then זה עובר לידי מעשה. Okay? Then הגוף שלך מבצע את זה. אבל יש לנו גם לפעמים הפוך, שזה מתחיל מלמטה. אחרי המעשים נמשכים הלבבות. זה גם מחבר אותנו למקום של הרגלים. הרבה פעמים אנחנו עושים דבר לא מתוך מחשבה, אלא זה הרגל. נדבר על זה עוד מעט. הדבר השני שבחשיבות של התפילה זה שחז"ל ישבו וחשבו לפני שבני ישראל יצאו לגלות והצפינו בתוך התפילה, בתוך 18, את הכוונות הרצויות, את הדברים שהשם רוצה שאנחנו נגיד אותם בתפילה. ה-18 תפילות, כאילו הברכת שמונה, הברכות ב-18, זה חז"ל כתבו ויש שם בעצם דברים קבליים שאנחנו לא יודעות איך לזהות אותם. אני בכל אופן לא יודעת. אבל זה קבלה שנמצאת בתוך התפילה. So even just saying the words, even if you don't understand them or the meaning of them, יש לזה כבר את החשיבות הזאת. אוקיי? בוא נקרא את הדבר הבא של הרב שרלו, שזה גם כן יפה, שהתחלנו לדבר על זה מקודם. אין התפילה באה לשנות דבר באלוקות. We're not, our prayers aren't coming to change God. We're not trying to change his decisions. אוקיי? Why? מה לא בסדר בלנסות לשנות את הרצון של הקדוש ברוך הוא, בלנסות לשנות את השם? כי זה בעצם סותר את האמונה שכל מה שהשם עושה לנו הוא לטובה. זה אחד היסודות של האמונה שלנו, שהקדוש ברוך הוא מטיב, והוא נותן לכל אחת את מה שמדויק לה ומה שנכון לה. And if you're trying to convince God to change his way, זה כאילו שאת בעצם לא מאמינה שמה שהוא עושה לך הוא לטובה. תכף נמצא לזה פתרון. אוקיי? אז מה המטרה של התפילה? כי אם להתעלות עם השינויים אל האלוקים. בעצם התפילה, we're trying to change ourselves, like we said before. התפילה היא, אחד המטרות שלה היא שינוי עצמי. שאני מסתכלת פנימה ואני שואלת את עצמי, מה אני צריכה לשנות בעצמי כדי להשיג את מה שאני רוצה מהחיים שלי? איפה אני צריכה לשנות? מה אני צריכה לעשות אחרת? אוקיי? זה בעצם התפילה שלנו. אני רוצה להיות בריאה, השם, תעזור לי להבין מה אני צריכה לשנות בעצמי. אני יודעת שאני צריכה לשנות את הרגלי האכילה. תעזור לי בבקשה, שיהיה לי כוח לעמוד בשינוי שאני רוצה לעשות. תשימו לב שזה מאוד מאוד מדויק.
זה להעלות אל הדעת מה אני רוצה לשנות. במהלך התפילה אני מסתכלת פנימה לתוך עצמי. מה אני צריכה לשנות כדי להיות בריאה? ואז לבקש מהשם שיעזור לי לעמוד בשינוי שאותו אני מבקשת. אוקיי? יש, אני ממשיכה לקריא פה במקור. יש בתפילה גם דברים שמעבר לכך, והקדוש ברוך הוא קבע את עולמו כעולם המושפע ממש מהתפילה. אני רוצה רגע להגיד על זה, טוב, נמשיך רגע. אין אנו יודעים את פעולתה, אולם אנו יודעים כי הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. ואנו אף קובעים לכך ברכה מיוחדת, המסיימת את חלק הבקשות, ברוך אתה השם שומע תפילה. הרבה פעמים כשאני מדברת על התפילה, אז אנחנו תמיד נתקעות בשאלה שהיא מאוד מאוד קשה. אבל מה, אז אנחנו מתפללים תהילים כדי שמישהו יתרפא, אנחנו מתפללים, אז מה התפילה עושה? אז מה, היא תפילה לשווא? אם הוא היה צריך למות בכל מקרה, אז בשביל מה מתפללת? זה באמת נושא מאוד מאוד מורכב ומאוד עדין, ואני לא יודעת מספיק לענות, אבל אני אשמח לשתף אתכם במה שאני אומרת לעצמי, שמצאתי את זה כמובן בכל מיני מדרשים ומקורות שונים. אז ברור, אני באמת, גם איתך מה שכתוב כאן, אנחנו מבינים שהתפילה יש לה פעולה שהיא פועלת בשמיים. היא עושה משהו, אני מוכנה לקבל שאני לא יודעת מה היא עושה, אבל היא עושה משהו. כתוב במדרשים, למה אמותינו היו עקרות? למה הם היו עקרות? כי הקדוש ברוך הוא התאווה לתפילתן של הצדיקות. הקדוש ברוך הוא רצה לשמוע את התפילות שלהם, ואז בעקבות התפילות נפתח רחמן. אז קודם כל זה דבר אחד. אני לא יודעת אם הבן אדם יחיה או ימות, או מה הקדוש ברוך הוא פסק לו, מה הגורל של הבן אדם הזה. אבל אני יודעת שאם הבן אדם הזה חולה, וזה מביא אותי לתפילה, אז כנראה שהתפילה שלי נצרכת שם למעלה. ובדיוק סיפרו לי סיפור שקרה לפני שבוע בכביש 60, שהייתה תאונה מאוד קשה, תאונה דרכים, והיה פקק, ומישהו שישב בפקק שמע שהיה תאונה ויש פצוע אנוש, that he was almost dying. Yeah. And he started to pray, הוא התחיל להגיד תהילים, והבן אדם שנפצע אנוש, פתאום הוא חזר לחיים, ממש נס. ואני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל שתי בנות סיפרו לי את זה, זה כנראה סיפור אמיתי. הבן אדם שהיה פצוע אנוש, אחרי שהוא התאושש, הלך לבן אדם הזה שהתפלל תהילים, ואמר לו, תדע לך שהתהילים שאתה התפללת יציל את החיים שלי. עכשיו, אני לא יודעת אם הם מכירים או לא, אבל יש הרבה סיפורים כאלה. ואני רוצה לשתף אתכם בסיפור שלי, שאימא של החתן שלי לפני שנה או שנתיים, הייתה חולה בסרטן, היה לה סרטן השד, והתפללתי בשבילה כל הזמן, ולפני, לא יודעת, אולי חצי שנה, she's already well better, וכבר ברוך השם, she's clean, והכל בסדר, and about a half a year, ועושה טוב, מה אני ממשיכה להתפלל בשבילה, she's well better, maybe it's תפילת שב, maybe כאילו, ואז, that same night I had a dream, and she came to me in the dream, and she said, thank you so much for praying for me, ואמרתי לעצמי, כאילו, אני לא יודעת מה התפילה עושה, אני לא יודעת, אבל הרגשתי שצריך להמשיך להתפלל בשבילה. אז עד היום אני ממשיכה להתפלל. אז אנחנו לא יודעים איך התפילות פועלות, ואנחנו לא יודעים מה זה עושה לבן אדם שחולה, אבל חז"ל כן אומרים לנו שהתפילות פועלות את הפעולה שלהם בשמיים, שהתפילות עושות משהו. ואני אתן לכם דוגמה. יש אנשים שכדי להרים משקולת צריכים להתאמן 20 פעם בלהרים את המשקולת עד שהם מצליחים להרים אותה, ויש אנשים שצריכים 100 פעמים, ויש בן אדם פעם אחת הוא בא מרים והוא מצליח. כל אחד לפי המבנה שלו. אותו דבר בעולם הפנימי שלנו. כל בן אדם שהוא רוצה להשיג הישג לחיים שלו, ולא משנה כרגע מה זה, אז הוא צריך להתפלל על זה. ולפעמים הוא צריך להתפלל רק פעם אחת והוא מקבל את זה, ולפעמים 100 פעמים, ולפעמים 500, ולפעמים 10,000, אנחנו לא יודעים. כמו משה רבנו. כמו משה רבנו, שבסוף השם אמר לו, תפסיק להתפלל, כי אחרת אני צריך לתת לך את מבוקשך. אז אנחנו לא יודעים איך זה פועל, אבל אני אומרת את הדברים האלה, כי לפעמים גם יש את התחושה שאנחנו מתפללים, והבקשות לא נענות, או שבן אדם בסוף נפטר, או שבסוף הבן אדם לא יתקבל לעבודה, או שהוא עדיין בגיל 42, הוא לא מצא שילוח. זה לא אומר שהשם לא שומע את התפילה, השם כל הזמן שומע את התפילות שלנו. אבל אנחנו לא יודעים מתי מגיע לנו לקבל את זה. זה קצת מזכיר לי כמו ילד, הבן שלי שעבר טסט, והוא רוצה את המפתחות לאוטו. אבל עד שאני לא ארגיש שהוא נוי כמו שצריך, אני לא אתן את המפתחות לאוטו, גם אם הוא יתחלן 20,000 פעם, נכון? רק כשהוא יהיה מוכן לזה, אז אני אתן את המפתחות. והקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה בעצם אותו דבר.
הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים להתחנן, בבקשה, תן לי עבודה, תן לי עבודה, אני רוצה להתקבל לעבודה מסוימת. בבקשה, תעזור לי שאני אעשה רושם טוב, שאני אהיה בנחת רוח, שאני אהיה בראייה טובה. אבל אם זה לא מתאים לי עכשיו העבודה הזאת, כי אני לא יודעת מספיק, כי אני, אין לי מספיק ניסיון, אז השם לא ייתן לי את זה, כמו שאני לא אתן מבטחות לבן שלי. אז צריך לזכור שהשם כל הזמן שומע את התפילות שלנו. זה קצת מזכיר את הדבר הבא שהבאתי לכם פה, מקור מספר 4. אוקיי, זה גם של רבי נחמן, מאוד מאוד יפה. כל תפילה, הוא בעצם נותן משל לתפילה, כל תפילה מגדלת פירות הנחוצים לך. Every prayer that we pray is like growing a fruit that we need, that's good for us, that's right for us. אבל לא תמיד הפירות גדלים בקצב שבו אתה רוצה. The fruits don't always grow, איך אומרים להבשיל באנגלית? They don't ripen בקצב, how do you say קצב? At the time that I want it to happen. At the rate. Okay? אז לא תמיד הפירות גדלים בקצב שבו אתה רוצה, ולא תמיד בדרך שאותה אתה חושב לנכונה. אוקיי? לך נראה שעכשיו את צריכה לקבל את העבודה הזאת, אבל לא עכשיו. אז בקשר למה שאת אמרת, כן? אם השם יענה לנו או לא, אז עשיתי את השיעורי בית. מעולה. אז יאללה, okay. בוא נשמע. זה מאוד... זה לוקח אותנו בזמן הגירוש, גירוש גוש קטיף, והבנות בנווה דקלים. והם שרו כל הזמן, תהילים פרק קופבט, נכון? אז חשבתי לעצמי, אני לא יודעת מה עלה על דוד המלך, כי זה מאוד, זה קורא לב, נכון? אני אקריא את זה בכל. והשאלה הזאת אומרת, אני עוד מביאה את הפסוק הזה, איזה קטע, וואו, הפסוק that Elaine wrote, זה תפילה להעניק יעטוף, ולפני השם ישפוך שיחו, השם שמע תפילתי, ושבתי אליך אתה, אל תאסתר פניך ממני ביום צר לי. וואי, מקסימה, יש לי גוס במצאה שאני רגש. אז היו לי גוס, ששמעתי את זה באותו זמן, זה לקח לי, לא יודע, כמה חודשים עד ש... עד שיכולתי לשמוע את זה, כאילו בקטע, ביוטיוב, משהו, זה עשה לי... כן. עד ש... נכון. כאילו, מרגישה שאת יכולה להקשיב. אז השאלה אם, כמו שהם שאלו אז, sometimes God says no. נכון. It's like a parent sometimes they know. Don't we say that all, don't we all say that to our kids? Sometimes mom says no. The answer is no. Yeah, but sometimes we say no just because we don't want to be bothered. No, but we're not talking about that kind of a no. We're talking about a real no. A no שהוא בא ממקום של חשיבה, באהבה. Because we just know that something is wrong. עד הרגע האחרון. You know, you just know that enough is enough, for instance. עד השנייה, עד הרגע האחרון, אם המשיכו לצאת ולהתפלל, אולי זה כן. אולי זה, נכון. יהפוך. אבל, נכון. אבל כנראה שזה הדרך שעם ישראל עובר. עם ישראל עם כשעורף הוא כתוב. אז לפעמים אנחנו גם צריכים ללמוד בדרך הקשה. אבל אל תשכחו שבסופו של דבר אנחנו אלה שבוחרים את הדרך. אנחנו אלה שבוחרים איך להתנהל. לפעמים, אני אתן לכם דוגמה חדשה מהבן שלי, שאסור להם בישיבה, אסור להם מהישיבה לצאת בלי רשות. נועלי בטיחות. והוא יודע שאם הוא יוצא מהישיבה בלי רשות, אז he'll get expelled. He's going to get into a lot of trouble. So why on earth do you do that? כאילו, why would you do that? אם אתה יודע שמעיפים אותך, מה אתה עושה על זה? לא התחילה השנה, אמא, כל הילדים בורחים. אז לפעמים בן אדם, אז אני אמרתי לו, אמרתי, תשמע, אתה תצטרך לראות בדרך הקשה. אתה תלמד בדרך הקשה לכבד את החוקים ואת הכללים שלהם, וגם אם כולם עושים את זה, אתה לא יכול להסתכל כל הזמן הציד, אתה צריך להסתכל על עצמך, אתה צריך בסוף להסתכל במראה, אתה עכשיו כאילו מרגיש לא נעים מהרב שלו, שהוא פגע ברב שלו, כאילו, הפך את זה למשהו אישי, והוא באמת אוכל את הלב שלו על זה. ואני שמחה על זה, שמה אני אעשה? הוא צריך כנראה ללמוד בדרך הקשה. Sometimes only if you fall, you don't understand that. Only if you're willing to sacrifice your safety and to learn to ride a bicycle, ואתה מבין שלפעמים נופלים ומקסחים ופותחים פה ופה והברכיים,
לפעמים לומדים בדרך הקשה. אין מה לעשות, זה אחד מהצורות שבהם אנחנו לומדים בחיים. אז... גם הילדים שלנו עשו את זה, זה בסדר. כן, הם דיברו על זה אגדון. על רואי, אחד הבנים, לא משנה. בקיצור, אז אנחנו... אמרתי זה כי אנחנו בוחרים את הדרך. לפעמים אנחנו בוחרים ללכת בדרך הקשה. אוקיי? אז צריך לחשוב על זה. זה זמן של תפילה, זה זמן באמת לחשוב את הדברים האלה. אוי, אני רואה שהבאתי פה את ה... אתה לא נכון. טוב, לא משנה. בואו נמשיך. בואו נמשיך למקור הבא, אוקיי? בגמרה. אחד לפניו, לי. One before. Big one. Yeah. Yes. אוקיי? בגמרה... נחלקו כנגד מה תקנו ברכות העמידה. בעצם they're asking why did they לתקן את תפילה? Why do we daven? כנגד מה? Okay, so now we'll see two different options. רבי יוסי בר רבי חננה אמר, תפילות אבות תקנו. אני רוצה רגע להסביר את זה. הגישה הראשונה של רבי יוסי אומר שתקנו את תפילת העמידה כנגד אבות תקנו. מה זאת אומרת כנגד אבות? אז אתם יודעות ש... כן, שלושת התפילות. בדיוק, שלושת התפילות שיש לנו, שחרית, מנחה וערבית, יקנו אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. יש לנו הברכה הראשונה ב-18 של מגן אבות. אז בעניין הזה קראתי משהו מאוד יפה. מה זה מגן אבות? הרי כל אחד מהאבות תיקן תפילה, הוא מצא את הדרך אל השם בצורה שונה. כל אחד מהאבות שלנו מצא את הקשר שלו עם השם, את הדרך לדבר עם השם, להאמין בהשם בדרך שונה. אוקיי? אי אפשר להשוות את הדרך שאברהם עשה לעומת הדרך שהבן שלו יצחק עשה. נכון? ויצחק שנעקד על המזבח מאוד שונה האמונה שלו ממה שיעקב עשה. אז כל אחד מוצא את הדרך שלו אל השם באופן אחר. והברכה הזאת של מגן אבות היא בעצם באה בא לבקש שבחיפוש שלנו אחרי הדרך להתקרב אל השם ואחרי הדרך שלנו לעבוד את השם שהוא be safe, שנהיה מוגנים. אני הרבה חושבת בהקשר של המתבגרים אצלי בבית ומתבגרים בכלל, ועבדתי הרבה עם מתבגרים, שבאמת היה להם רצון כנה ואמיתי ומקסים ומאוד טוב. They really really wanted to do something good, להתקרב אל השם ולעבוד את השם. אבל לפעמים they went off the cliff. לפעמים it took them to terrible places. הגיעו לסמים, הגיעו לאלכוהול, הגיעו לכל מיני רעיונות מוזרים, לכל מיני אמונות לא קשורות. המתבגרים, וגם לא רק המתבגרים, יותר קל להגיד את זה על המתבגרים, כי הם יותר אנרגטיים ויש להם הורמונים שמתרוצצים. אבל גם אנחנו, לפעמים אנחנו מגיעות למסקנות שהן שגויות. אנחנו משתמשים בכלים שהשם נתן לנו, אבל לא משתמשים בהם נכון. ואז אנחנו מגיעות למבוי סתום, מגיעות למקומות לא טובים, והברכה הזאת של מגן אבות זה באמת להגן על כולנו שמחפשים את הדרך אל השם, את העבודת השם, את הקשר עם השם, אבל שנהיה מוגנים בתוך התחום המותר והנכון והטהור והקדוש שבאמת אפשר לדבוק בו. דבר נוסף שמדברים על אוקיי, בוא נבוא עכשיו לדבר השני. אוקיי, הדבר השני, רבי יהושע בן לוי אמר, תפילות כנגד תמידים תקנו. מה זה כנגד תמידים? נגד תמידים, אני רק אזכיר לכם, דיברנו על זה קצת בהקשר של שלושת השבועות, כנגד קורבנות התמיד, אוקיי? היה בבית המקדש, היו מקריבים באופן תמידי, כל הזמן, תמיד, היו מקריבים בשחרית, במנחה ובערבית. אז כנגד הקורבנות האלה, תקנו את התפילה. את שלושת התפילות, אוקיי? כאילו 18 בבוקר, בצהריים ובערב, בשחרית, מנחה וערבית. עכשיו, אני רוצה רגע להרחיב שנייה על הנושא הזה של תמידים. אני רוצה להזכיר לכם, I want to remind you that one of the reasons for צום 17 בתמוז is שבטלו הקורבנות התמיד. אתם זוכרות, למדנו את זה לפני שלושת השבועות, אני מזכירה למי שלא הייתה. כנגד קורבנות התמיד שפסקו, אנחנו מתאבלים וצמים ב-17 בתמוז. מה הביג דיל בהפסקת הקורבנות? There were much worse things that were going on then. למה מצאו חזל צורך לצום על ביטול הקורבנות התמיד? מה עם הקורבנות האחרים? כאילו, מה יש מיוחד בקורבנות התמיד?
וחזל מדברים שמה על על הקורבנות התמיד שהם היו מסגרת לעבודת השם. היה להם הרגלים הרגלים טובים לקשר עם השם. קורבנות התמיד זה משהו שאתה תמיד עושה. You always do it like a habit, a very good habit. And these good habits, they build the מסגרת, the framework of God's work. כאילו, the framework of Hashem. ויש, זה מה שדיברנו מקודם, שאמרתי שגם תפילה שאין בה כוונה, רבי נחמן אומר, כגוף בלי נשמה. אבל לא לשכוח שיש לה מקום, שיש לה חשיבות. והנה מקום של החשיבות הזה. גם אם לא הצלח להתכוון בתפילה, אבל עצם השגרה, עצם ההתמדה, עצם ההתמדה במשהו של תפילה, זה דבר גדול מאוד. אוקיי? זה המסגרת של עבודת השם. אתם זוכרות, כשדיברנו על הרגלים, on habits, there's a beautiful sentence, I'm going to say it slow so you can write it down. I'll say it first in Hebrew, and then I'll try to translate it nicely into English. אוקיי? הרגל טוב, הרגל טוב, הוא הרע שבאדונים או הטוב שבמשרתים. הרגל טוב הוא הרע שבאדונים. The bad of the masters, it could be a very cruel master if you have a bad habit. או הטוב שבאדונים. או הטוב שבמשרתים. סליחה. הרע שבאדונים או הטוב שבמשרתים. בסדר? עכשיו בואו נתרגם את זה. הטוב שבמשרתים. משרתים is servant. A good habit. In tough. Okay? A habit can be either the worst of the masters or the best of the servants. I don't know if it sounds so good like that. But I don't know. לא משנה. הרעיון הוא that if you have a good habit, it's the best thing that can happen to you. And if you have a bad habit, it's the worst thing that can happen to you. The worst of the master or the best of what? Of the servants. Mm-hmm. It's like a very, very good servant that you have. Good phrase. It's trying to be something like that in English. I'm sure there is. I have to look for it. זה בטח מתורגם לעברית. אני אחפש את זה. זה כל כך טוב שחייב להיות משהו עם אותו הכוונה. כן. אז יש כאן חשיבות מאוד מאוד גדולה. בעצם חז"ל הבינו שברגע שבטלו התמידים, שחלק מעבודת השם, חלק מההגנה שלנו, ממה ששומר עלינו בקשר עם השם, הולך לאיבוד. ועל זה קבעו את הצום. זה לא רק קורבן שכבר לא מקריבים, זה בעצם מסגרת עבודה שנלקחה מאיתנו. בואו נמשיך לקרוא במקור, כי הוא לוקח את זה לעוד מקום מאוד יפה. אז רבי יהושע בן לוי אמר, תפילות כנגד תמידים תקנו, אוקיי? שורשה של מחלוקת זו, שורשה, אוקיי? השורש של, the root of this מחלוקת between the חכמים is actually, they're actually trying to answer the question, the basic question of what is that תפילה? מהי תפילה? אוקיי? עכשיו בוא נראה את שתי ההסברים. לדעת רבי יוסי, התפילה היא רחמי. אחד השמות של הקדוש ברוך הוא זה רחמנה. רחמנה not from רחמים, אלא רחמנה מלשון אהבה. אוקיי? לא, רחם זה רחמים. רחמה. Yeah, רחמי, רחמה. אוקיי? אהבה רחמנה. מכירות את השיר הזה? מסליחות? לא משנה. מה הקשר פה של אהבה? אהבה? אהבה, כן. בארמית. I think we spoke about it once in one of the shiurim. Let's continue to read and then we'll explain. המניע לתפילה הוא רצונו של האדם להתקשר עם אלוהיו, לבקש ממנו ולשפוך את שיחו לפניו. תפילה להעניק כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. אוקיי? רגע נעצור פה ונסביר את זה. בעצם דעה אחת סוברת, אוקיי? רבי יוסי שאומר שהתפילות הן כנגד הוא סובר שהתפילה באה ממקום של אהבה. בן אדם רוצה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, רוצה להיות בקשר איתו, והוא רוצה קשר של אהבה, כמו קשר של אב ובן, כמו קשר בין חברים, הוא רוצה קשר שמבוסס על אהבה. When you love someone, כשיש קשר של אהבה, אז אפשר לבוא ולשפוך את הלב, ו-
ולדעת שהבן אדם השני אוהב אותך ורוצה לעזור לך והוא קשוב אליך והוא לא שופט אותך והוא לא ביקורתי, נכון? הרבה יותר נעים לנו לבוא ולספר על הבעיות שלנו למישהו שאוהב אותנו ושהוא לא שיפוטי וביקורתי כלפינו, שהוא מקבל אותנו כמו שאנחנו. זה קשר של רחמי, של אהבה גדולה. אז אחד הסיבות, אחד המהויות של התפילה, זה המהות של אהבה. קשר של אהבה. קשר של אהבה עם הקדוש ברוך הוא. אוקיי? לעומתו, רבי יהושע בן לוי סבר, כי תקנת התפילה היא כנגד קורבנות התמיד. כאן ניתן לראות את הרצון למסגרת, לחבר את האדם למסגרת של קשר לקדוש ברוך הוא. מעין התמיד של בוקר ושל בין הארבעים, שיצרו מסגרת של עבודת היום. אוקיי? הוא מדבר פה על something a bit more strict, or נוקשה. המסגרת, מסגרת של הרגלים, מסגרת של עבודה, כל הזמן, זה מזכיר לי קצת את הצד היקי, שכל הזמן יש מסגרת, יש צורת עבודה, וזה מאוד מאוד חשוב, אבל צריך כמובן להוסיף לזה את הצד, אני חושבת שהשילוב בין השתיים הוא השילוב המנצח, של אהבה בתוך המסגרת הזאת, אבל באמת להבין את המסגרת של שהקורבנות והתפילות הן מסגרת. עכשיו בוא ניקח את זה עוד צעד אחד קדימה. הבאתי לכם פה למטה תמונה של מגדלור, אוקיי, a lighthouse. אוקיי, you see the lighthouse over here in the bar? התפילה היא בעצם תפילה כמגדלור. מה זאת אומרת תפילה? How can a תפילה be like a lighthouse? אז חזל אומרים לנו, צריך לעצור את היום שלנו. אתה יוצא לעבודה, אתה מתרוצץ, לפני שאתה מתחיל את היום שלך, אתה מתפלל אל השם, אתה מזכיר לעצמך מה חשוב לי בחיים, מה החלומות שלי, לאיפה אני רוצה להגיע, למה אני רוצה להגיע לשם. All these deep values and virtues are inside the תפילה. And if we can stop our day, if we can start our day with reminding ourselves לאיפה אנחנו שואפים, where we really want to get to, מה החלומות שלנו, מה מושך אותנו קדימה, אז אנחנו נצליח לעבור את החלק הזה של היום. ואז עוד פעם, בתוך העבודה, בתוך הוואטסאפים, מיילים, פגישות, בורסה, טלפונים, לא יודעת מה, כל אחד עם העבודות שלו, באמצע היום, בתוך כל הבלגן הזה, לעצור את הבלגן ולהזכיר לעצמי עוד פעם, אוקיי? התפילה עוד פעם מזכירה לנו מה הערכים שלנו, מה השם רוצה ממני, מה אני רוצה, מה ההתבוננות הפנימית שלי, מה אני צריכה לתקן, איך אני הופכת את עצמי לבן אדם שיותר מתאים למה שהוא רוצה מהחיים שלו. אז בעצם התפילה, ואותו דבר בסוף היום, רגע לפני שאנחנו מחבים את הבטריה, אנחנו עוד פעם מתפללים ומזכירים לעצמנו את הדברים החשובים בחיים. אז התפילה היא כמו מגדלור, just like a lighthouse, שהוא מראה לך כל הזמן מרחוק מה הכיוון של היבשה. גם התפילה, היא מחזיקה לנו את המסגרת, ובתוך המסגרת הזאת היא מזכירה לנו כל הזמן במה אנחנו מאמינים, מה אנחנו רוצים, למה אנחנו שואפים. החיים הם מאוד סוחפים, הכל קורה, דינמי, like, life is very, very hectic. And sometimes, we spoke about this 2 weeks ago, sometimes if you don't stop to think and to לברר עוד פעם איפה אני נמצאת, מה הדרך שלי, אתם זוכרו, דיברנו בהקשר של חודש אלול, לברר את הדרך, לראות אם סטיתי, אם ירדתי מדרך הישר. זה פשוט מזכיר לנו את האידיאלים שלנו. אני רוצה לומר עוד משהו אחד, ואז נסכם עם הציור החמוד של גוטליב. אז התחלתי להגיד מקודם שחזל כתבו את תפילות 18, והם הצפינו בתוכם את המשמעויות, את העומק הקבלי בתוך התפילה. והרבה פעמים ילדים, אנשים אומרים, רגע, אבל אני לא כל כך מתחבר לתפילה. השיבה שופטינו כבראשונה, אני אפילו לא יודע איך זה יהיה, איך אני יכול להתפלל לזה. בניין בית המקדש, באמת באיזשהו אופן התפילה כאילו נראית רחוקה מאיתנו. אז מה התשובה? אז התשובה כאן היא כפולה. קודם כל אני רוצה להזכיר לכם את נתיבות שלום, שהוא אומר כל המצוות לדורות ניתנו. אין כזה דבר תפילה שלא מתאימה לי. אין כזה דבר מצווה שהיא לא מתחברת אליי. התפקיד שלנו זה למצוא את החיבור. איפה זה נוגע בי? אם אנחנו מדברים על בניין בית המקדש למשל, דיברנו על זה בזמנו ואני רוצה עוד פעם להגיד את זה, אנחנו מתפללים לבניין בית המקדש, לגאולה, למשיח, בתוך כל אחת יש את המקדש הפנימי שלה, שזה התפקיד שלה לבנות. אז כשאת מתפללת ב-18 ואומרת, רגע, מה הקשר?
אני בכלל לא, לא יודעת מה זה בית מקדש, אני לא, בכלל לא יודעת אם אני רוצה את זה, אני צריכה להגיד לעצמך, רגע, הלו, הלו, יש את המקדש הפנימי שלי, שאני, עליי מוטלת האחריות לבנות אותו, אוקיי? זה הזמן שלי עכשיו לחשוב איך אני בונה את המקדש הפנימי. אנחנו מדברים על רשעים ועל מלשינים, אז אומנם זו תפילה שהתווסה מאוחר יותר, בגלל יהודים שלשינו אחד אל השני למלוכה, וראינו את חורבן בית שני, מה קרה שם. אבל, אבל גם היום אנחנו צריכות לשאול את עצמנו, איפה התפילה הזאת מתחברת אל עצמי? איפה אני עושה לעצמי דברים רעים? איפה אני אומרת על עצמי דברים רעים? כלומר, אנחנו כל הזמן מחפשים את הקשר בכללות של עם ישראל, איפה בעם ישראל יש, יש מלשינים, איפה בעם ישראל אני יכולה להשפיע, שלא יהיו יהודים שירבו מריבה ו, ויעשו שנאה ביניהם, ואיפה זה פוגש אותי עצמי, ברובד האישי שלי. וככל שאני יותר מסוגלת להתחבר אל התפילה, גם ברובד הכללי של עם ישראל, הרי הכל כתוב בלשון רבים, כמו שאמרנו, ואיפה אני מחברת את זה לעצמי פנימית, אז בעצם התפילה שלי עולה ומתקרבת יותר לרצון של הקדוש ברוך הוא. וככל שאני יותר מתעלה וקרובה לרצון של הקדוש ברוך הוא, אז גם הרצונות של עם ישראל יותר חשובים לי. דוגמה, אנחנו מדברים על קיבוץ גלויות, על תפילה שכל היהודים יחזרו לארץ. אז היינו, היינו שבוע שעבר והיינו ב, היינו באמסטרדם, וממש הרגשתי שממש כואב הלב לראות את כל היהודים שם ששרדו את השואה, ועוד איכשהו בונים את החיים שלהם שם מחדש. ניסו להרוג אותם, השמידו אותם, משפחות, חברים, הרסו הכל. And they're still staying there and trying to rebuild themselves somehow. It's not like they have a very prospering קהילה over there. הקהילה שם היא קטנה. רוב היהודים שם באמסטרדם הם, הם נספו, הקהילה הפורטוגזית שהקימה את היהדות העשירה בהולנד. וזה שיגע אותי. הרגשתי שממש קשה לי לקבל את זה, שניסו להרוג אותך ואתה עוד התחבאת בין הקירות, אתם יודעות, אנה פרנק, כל הסיפורים האלה, ועוד מנסה להמשיך לשרוד שם. אז כמובן שהלכתי והתחלתי קצת לדבר עם האנשים, וזה באמת, זה היה לי, זה ממש, הרגשתי שזה ממש כואב לי פיזית, איך הם נשארים שם ולא באים. וסיפר לי שם אחד, אחד היהודים שהוא ישראלי שהוא יורד לשם, שהוא בא בגלל הכסף, אבל הוא סיפר לי שהוא נורא נפגע מהארץ. הוא אומר שב-73 הוא היה במלחמה, והוא היה פצוע ראש, והרבה זמן לקח לו עד שהוא התאושש, והיה לו רשת גדולה של סופרמרקטים בבאר שבע. ובגלל שכל כך הרבה זמן הוא לא פתח את החנות, everything exploded from the heat inside the supermarket, הכל נהרס, וזה היה לו הפסד מטורף של כסף. והוא מספר לי שהוא הלך לקבל פיצויים או משהו, ולא נתנו לו כלום. ולא נתנו לו כלום, והוא כל כך נעלב שהוא קם ועזב את הארץ. מאוד מאוד מעניין, רק כדי להיות כללי. He went to the war in 73. Right. He was 8 months he was at war. Yeah. And Yom Kippur. And then he was away for, and then he was wounded. He was wounded. He was, he had a hand wound. Yeah. And he was in the hospital for a few months. And Bikitsu, by the time he came back home, he goes to work into, he went back to his business, the supermarket, and he saw that everything from the heat, everything exploded, and all the whatever, kol ha-mikarerim, the kol ha-freezerim, everything got ruined. And he went to ask pitzuim. He said, אני הלכתי, התרבתי את החיים שלי. And he went to get some kind of compensation. He has to lefarnes. He has a wife. He had a little baby. And the government didn't give him a shekel. It were only a few shekelim. And הוא ממש נפגע. He was so offended. And he told me, it was very interesting. He said, שבאו מתנדבים מהולנד, שאלתי את עולם הבת דווקא להולנד. הוא אמר שבמלחמה באו מתנדבים הולנדים עם הסעיות לעזור לישראל במלחמה. אז לכן לא ידעתי את זה, סתם אני משתפת אתכם, כי זה אמרתי, וואו. אז בקיצור, אז לכן הוא לא חוזר לישראל. עכשיו, ההולנדים שניסו להרוג אותם, נשארים שם בהולנד, it didn't make sense. It was ממש שתי סיפורים כל כך סותרים, שהיה לי ממש, זה ממש טלטל אותי. אבל מה אני באה להגיד? כשלנו אכפת ככל שאנחנו מתבוננות פנימה והופכות את עצמנו לנשים יותר מתוקנים ומתקרבות אל השם, אז גם הצרות של עם ישראל נוגעות בנו יותר. וזה באמת דבר שהוא נוגע בנו. כשאתם רואות יהודי מחלל שבת, אתם מרגישות איזה קבצ'ה בלב. כשרואים יהודי שיושב ואוכל טריפות, זה קשה. עכשיו, אני לא מדברת על יהדות ארצות הברית, שהם יושבים על סיר הבשר, זה משהו אחר, אבל כשהם חיים בכזה עוני, לא שהם עניים, they're not poor people. They make a living, they're there for the money. אבל
החיי קהילה שלהם כל כך, כל כך דלים, שזה פשוט, זה כואב עליה, אני לא מבינה איך הם נשארים שם. אז, זה תפילת 18. אני רוצה לסכם עם הציור החמוד הזה של מאוריציו גוטליב, שהוא קורא לזה תפילת היהודים. היהודים מתפללים בבית הכנסת ביום הכיפורים, בסוף המאה ה-19. אם אתם תשימו לב, יש פה ילד קטן וחמוד בצד שמאל. אוקיי? Okay? You can't see it so well in your pictures, אני מצטערת, אבל תנסו לפחות לדמיין. וזה הילד הקטן שהוא צייר את עצמו, מאוריציו. אחרי זה יש פה ילד קצת יותר גדול בצד ימין של התמונה, all the way on the right hand. You can look over here. אחורי יחד. Look over here. כאן. זה הוא כשהוא הכי קטן. אחרי זה יש אותו, אותו בן אדם, כשהוא קצת יותר maybe teenager, יותר גדול. כאן זה בשלב יותר בוגר. אוקיי, אתם רואות אותו? וזה כאילו בשלב הכי בוגר שהוא הגיע אליו. אז למה הבאתי את הציור הזה? כי זה הזכיר לי שתפילה תקנו כנגד אבות. יש פה את כל השכבות. התפילה מחברת אותנו חזרה אל הקדוש ברוך הוא, אל האבות שלנו, מגן אבות שדיברנו עליו. התפילה היא מקשרת והיא מחברת. והציור הזה, לא יודעת, ישר קפץ לי, ממש ישר קפץ לי לעיניי, אמרתי, וואו, אני אביא את הציור הזה לשיעור. כי זה ממש סיום של כל הנושא הזה של ה... לא סיום, אבל זה נוגע בהרבה דברים של התפילה שדיברנו עליהם. התפילה כקשר, זה נראה פה, יש את השלב שהוא מתבגר עם היד על הראש. It looks like he's really thinking about the... מה אני צריך לשנות בתוך עצמי בשביל לקבל את מה שאני רוצה מהחיים? איך אני... לא חי הרבה שאני מתבגרת. It's true. This is also not him? Which one? This one him. No, they were talking about four phases of his life. Yeah. This could be him too. No, 23. לא, פה. לא, זה יותר גבוה. יש את הנשים, ואז יש את הנוצתו. נכון, זה נראה לי רק פה בהדפסה. יש את... הנה, יש פה קצת, רואים נכון. כן, אז יש פה... היא הרוסה שלו. כן, נכון. עם התפוח ביד. לא נסיים. It's not a good picture. You can go and Google it up and Google pictures. I know. תפילה. Did you zoom in for? Yeah. 23. I think so, yeah. That's what it said. What was when he did this? טוב, לפני שניגע בשטיסל, רק בואו נעטוף את הכל ביחד. אז דיברנו על כמה מהויות של התפילה. דיברנו על תפילה לעלות על הדעת, לדייק את הבקשות שלנו, לשפוט, לדון את עצמנו, למה אני מבקש את זה, מה אני מבקש, מה תכלס באמת אני רוצה. יש חשיבות בלהתפלל, אבל יש לנו חשיבות מאוד גדולה במה שאנחנו עושים. אי אפשר לזרוק את הכל על השם. להגיד, השם, תביא לי אישה טובה. ואז כשאני מציעה לו 20 נשים, אף אחד הוא לא רוצה לצאת איתה אפילו. כאילו, יש את השלב הזה של להתפלל ולהתבונן פנימה, ובאמת לדייק מה נכון לי ומה אני רוצה ולמה אני רוצה, ולבדוק שזה לטובת הכלל וממטרות נכונות ולא משהו אגואיסטי פנימי. אבל יש גם את הצעדים שאני צריך לקחת. אוקיי? אי אפשר להתפלל אל השם שייתן לי אישה ואני לא מוכן לצאת עם אף אישה שמציעים לי. אוקיי? יש פה פער גדול. אז אני יכול להתפלל אל השם שיעזור לי להבין איזה חסם אני צריך להוריד מעצמי כדי שאני אוכל באמת לצאת עם נשים ולמצוא את האחת והיחידה. אבל יש לנו לפעמים את התחושה שלהתפלל אל השם והוא כבר יענה לך לפרנסה, הוא יביא לך פרנסה. You have to go and work in order to get פרנסה. It's not enough just to daven. כאילו, אתה צריך גם להיות אקטיבי פה. דיברנו על התפילה כקשר, כמהות. והקשר, כמו שאנחנו קובעים אותו עם השם, ככה בעצם זה מה שיהיה חזרה בשבילנו. ותפילה שהיא בלי רגש, תפילה שהיא בלי שירה, תפילה שהיא בלי כנות, איזה מין קשר זה?
אוקיי? זה כמו קשר בין חברים. If you just מדברים עם מישהו יא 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 יא, אז זה לא באמת קשר יא יא יא, זה רק קשר של יא יא יא. כאילו, it's not a real connection, it's not a real חברות, אין פה אהבה. ודיברנו על שתי הסיבות של, מתוך הגמרא שיצאנו, על תפילה כנגד התמידים, שהתפילה היא מסגרת לעבודת השם עם המגדלור, שהיא מזכירה לנו שלוש פעמים ביום את הדברים החשובים בחיים, לאיפה אני רוצה להגיע, מה המטרות, מה היעדים, מה הדרך שלי. ודיברנו על תפילת האבות שהיא באה ממקום של אהבה, של קבלה, של הקשבה, של רצון לשתף ולספר. ודווקא אני רוצה לסיים ולומר שדווקא אנחנו כנשים, שלא תמיד מסתדר לנו לעמוד בבית כנסת ולהתפלל, אנחנו שומעות על הילדים, ואנחנו בייביסיטר, ולפעמים עבודות בית, ולא מספיקים וכולי, אז להבין שאפשר גם להתפלל ולעבוד את השם גם מתוך הדברים האלה, הכי ביתיים והקטנים האלה, כי בית מקדש נמצא גם בתוך הלב שלנו וגם הבית שלנו. גם בית כנסת זה מקדש מאוד, אבל גם הבית שאנחנו בונים זה בית מקדש. אז מה הכהנים עשו תכלס בכל החגים? מה הם עשו עבודה שלהם? כל מהם היו במטבח, שחטו קורבנות, זרקו את הדם, הביאו את הדם, עבדו במטבח. אז גם התפילה שלנו יכולה להיות מתוך המטבח ומתוך חינוך הילדים ומתוך כל מה שאנחנו עושות. זה המהות של התפילה ושל קשר, להרגיש שאני יכולה בכל רגע, בכל שלב, לדבר עם השם. התפילות הקבועות זה מסגרת העבודה שלנו, אבל זה לא אומר שרק ככה אפשר לעבוד את השם. אוקיי? איך מישהי אמרה לי, גם כשאני עושה ספונג'ה אני מתפללת, גם כשאני מתולה את הכביסה, זה תפילה. השאלה היא אם זה בא ממקום אמיתי מבפנים, וזה מחבר אותנו לסוף של הסיפור של גילה, על הילד שתקע ששרק את השריקה הגדולה שלו, שגם זה דרך עבודה שלו, כי זה בא מהלב, זה בא מהעומק, וזה אחד המטרות של התפילה. שזה יבוא מהעומק ומהרגש, שנזכה כולנו באמת להתחבר אל התפילה ולמשמעויות שלה מהעומק, מהרגש, להיות בדין ולשפוט את עצמנו בטוב, לתקן את עצמנו, להתקרב אל השם, שהתפילות שלנו יענו כמו שאנחנו רוצות, ושתהיה שנה טובה, נובב שרה קרוב. אמן. זה כל כך מרמל, כשאני שולה לה... ניסה את הלילת שלא ילד יש. לא, דווקא, אני שומעת את הסיוצים של הציפורים. הכל ירוק, הוא כבר לא מקום כל כך טוב. אבל אני כל כך מתחברת לטבע. נכון. ימים שזה... קצת יצא לסוח בסדר. כן, אז זהו, אז החבר כיסה זה ה...